אני לא יודעת מה איתכם, אבל ארון הבגדים שלי הוא לא משהו שאני גאה להראות. אני רק יודעת שמזל שהוא מגיע עם דלתות לכסות על הבושה. יש כאלה שאצלם החיים נראים קצת יותר מסודרים, נכון? אילנה בעלס. אני מוכנה לאמר שאצלך הבגדים בארונות זה מסדר המפקד, אני צודקת? לא בלגן, אבל בסדר. אני רק אגיד שאת מבעלי בעלס דיזיין, ואכן ארונות זה המומחיות שלך, אז אנחנו נצא רגע מהארון, האם את תסכימי איתי שארונות זה משהו שאנחנו קצת מתקמצנים להשקיע בזה, למרות שאנחנו כל הזמן משתמשים בזה? בזמן האחרון, בשנים האחרונות, אנשים ממש מודעים לחדרי השינה שלהם ולארונות אחסון, ומעצבים את הדלתות כיד הדמיון הטובה, והשמיים הם הגבול. בואי נתחיל מהחלק הטכני. איך את מסבירה את זה שהארון הוא מתחלק שווה ברוב המקרים בין גברים לנשים? זו חלוקה הרי לא צודקת ב-DNA שלה. בוא נאמר, אנחנו משתלטות להם על 80% מהשטח. אבל למה זה תמיד הארון? זה החצי שלי, זה החצי שלו. משום שלנו זה מתחיל עם חצי-חצי, בהמשך זה נהיה 90% של האישה ו10% במקרה הטוב של הגבר. שזה משפר בכלל את מה משום שהם יותר הולכים על בייסיק, ואנחנו מתאימות הנעליים לחולצה, והחולצה למסיבה, והסמלה לאירוע. הזכרת את הנעליים, אני חושבת שזה בדרך כלל המקום, נקודת החולשה של כל ארון. אף פעם אין מקום לנעליים. מה זה הסיפור הזה? יש היום מדפים נשלפים שמסתתרים במדפים התחתונים ביותר, שאפשר לשים המון נעליים במגירות סגורות, במדפים פתוחים, מי שרוצה קשר עין עם הנעליים שלה. יש נשים שמעדיפות לראות מגירות סגורות, שלא יראו את הנעליים, ואז להציץ בפנים ולקחת. את כל הזמן אומרת, נשלף, נפתח, זה בעצם מה שהארון יודע להציע, או דווקא בחלקים שאנחנו, הם נסתרים מעיני הכל. אז ספרי לנו על כל הטריקים האלה. חשוב לנו שהארון יהיה נוח, שלא נתכופף יותר מדי, שיהיו מדפים נשלפים, שיהיה סרווטו, זו תלייה שיורדת אלינו בלי שניקח סולם, או שנבקש מהבן זוג. תלייה שיורדת אלינו היא סרווטו? היא סרווטו. זה מתקן. סרווטו אליי? נכון, מתקן שבהינף יד כליל יורד אלייך. כן. מאשר לבקש מהבן זוג, לקחת, להוריד לנו, בלי טובות. מדפים נשלפים, מתקנים לענבות וחגורות. אפילו למגהץ נשלף, ראיתי. למגהץ נשלף. אנחנו מחפשים גם נוחות, משולב ביופי. אני חושבת שזה העסקה הכי טובה שיש. ואם אנחנו נסגור את איך שפתחנו, מי שצריך לחסות על הבושה, שיעשה אותה כמו שצריך, שישלוף את זה, שיביא את הסרווטו אליו, שיסגור את הארון, ותודה רבה לאילנה.